הלכות שנוגעות לדין הזה של ט"ו בשבט. דבר ראשון, צריך לדעת כל המקור הזה לאכול פירות בט"ו בשבט הוא מופיע במגן אברהם, שכותב שנהגו במדינות אשכנז לאכול מיני פירות בט"ו בשבט. זה מה שכותב המגן אברהם. אבל מעניין, כיוון שמדובר בענייני אכילה, אפילו שהמגן אברהם העיד על מנהג אשכנז, כל ישראל מחמירים בזה חומרה יתרה, וכולם קיבלו על עצמם באהבה את המנהג הזה לאכול פירות בט"ו בשבט. בסדר, זה מצוין, אין בזה שום בעיה, אבל צריכים להיזהר שחס ושלום לא ייכשלו באיזה עניין של הלכה. דבר ראשון, צריך לדעת רבותיי, חלק גדול מהפירות המיובשים יש בהם בעיה חמורה מאוד של תולעים, ואנשים לא מודעים לזה ואוכלים את הפירות היבשים האלה בלי לדעת בכלל שהם מתולעים ובלי לדעת איך לבדוק אותם בכלל, וזה חבל מאוד. לכן צריך לדעת, יש חלק מהפירות כמו שאמרנו מוחזקים למתולעים, כמעט ואי אפשר לאכול אותם. אם יודעים איך לבדוק ואדם יבדוק טוב טוב, אז אולי הוא יכול לאכול, אבל בלי בדיקה ודאי שלא שייך לאכול מהם, כמו למשל תאנים מיובשים. תאנים מיובשים נגועים בהמון תולעים. עכשיו אנשים אומרים, הרב, אני לא יודע איזה תאנים אתה מדבר, אנחנו התאנים שלנו כמה פעמים פתחנו אותם, אין בהם תולעים, על מה אתה מדבר? אתה שואל אותו, איזה תולעת אתה מחפש שם? הוא אומר, תולעת, זה כמו התולעים שבפרסיקים, וזה תולעים לבנות כאלה שהם זזות. אוי ואבוי אם תמצא בהם תולעת כזו, זה כבר סימן שזה גלגול שני של התולעים, שקמו לתחייה. התולעים שבתוך התאנים הם תולעים שנמעכו עם התאנה והתייבשו עם התאנה ביחד. אז הרבה אנשים אומרים, טוב, אז ככה זה תולעת מתה, אז מה הבעיה? אין שום בעיה, תאכל גם חמור מת, מותר לאכול חמור מת? מה זה תולעת מתה? אז מה אם היא מתה? היא מתה, נהייתה מותרת? היא אסורה, זה לא יעזור שהיא מתה. נכון, היא מתה והיא כבר התייבשה, אבל מה זה אומר? היא נמצאת בתוך התאנה. לכן צריך לדעת איך בכלל נראית התולעת, כדי שתדע מה אתה מחפש. ואתה אומר, חיפשתי ולא מצאתי. אתה יודע איך זה נראה? לא. כמה פעמים ראינו את זה לאנשים, אומרים, מה? זה התולעת? אוי ואבוי. הם לא יודעים אפילו מה לחפש. צריך לדעת מה לחפש ואיך לבדוק את התאנים. אם אתה יודע לבדוק טוב ויש לך סבלנות, ואתה בודק לאט, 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 אתה יכול לאכול. אבל סתם ככה, צריך להיזהר, תאנים מיובשות מוחזקים למתולעים, ולכן צריך להיזהר לא לאכול אותם ככה בלי בדיקה. אותו דבר תמרים. תמרים ברגע שהם מתיישנים הם מטליעים, הם מוחזקים למתולעים. התולעים שלהם נמצאים בעיקר בצד של הפטוטרת, איפה שזה מחובר לעץ, ושמה אתה צריך לחצות את התמר לשניים, לפתוח אותו כמו ספר, להוציא את הגרעין ולסתכל טוב טוב אם אתה רואה שם תולעים או ביצים של תולעים. התולעים של התמרים הם בצבע של התמרים, הם בדקים דקים, יותר דקים ממחט, והאורך שלהם אולי 3 מילימטר. הם לא תולעים גדולות, צריך להבחין בהם טוב טוב לראות אם יש שם תולעים. אסור לאכול את התמר הזה. כן, נכון, אבל צריך לדעת איך למצוא גם בתמרים. אז לכן תמר צריך לפתוח אותו ולבדוק אותו, לראות שהוא לא מתולע. אותו דבר גם כן משמשים. המשמשים גם, אבל קל מאוד לבדוק אותם. אתה פותח, אתה רואה אם יש שם תולעת או לא. הרבה אנשים שאתה מראה להם תולעת בתוך המשמש, אומר כבוד הרב, זה לא תולעת. מה זה? זה קליפה של חיטה. איך הגיעה הקליפה של חיטה לתוך המשמש? ולמה הקליפה הזאת יש לה חוליות, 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 והראש שלה שחור? איך זה? אומר, זה צריך עיון. אבל זה קליפה של החיטה. זה קליפה של החיטה. זה תולעת.
אז הוא לא יכול אותה. לכן צריך לפתוח את המשמיש ולבדוק. כשזיפים מיובשים, יש שני סוגים. יש סוג אחד שמגיע מקליפורניה. אלה שזיפים בשרניים, עבים, הם נקיים, אין בהם תולעים. אבל השזיפים שלנו, שזיפי מירון, הישראלים, אלה סגיב, הם נגועים בתולעים. למה? יש לנו פה זבוב ים תיכוני, הוא מטיל את הביצים שלו בתוך השזיפים, בתוך האפרסקים, בתוך המשמשים, עוקץ אותם ומטיל את הביצים שלו. ובשזיפים זה איום ונורא. צריך כל שזיף מיובש, לפתוח אותו לשניים במקום של החיבור שלו ולהסתכל שוב בצד של הפטוטרת איפה שהוא מחבר לעץ, שם בעיקר אתה יכול לראות את האשכולות של הביצים של הזבובים האלה נמצא שם בתוך השזיף הזה. היינו פעם באיזה חתונה, הביאו איזה סלט כזה שיש לו שזיפים, משמשים, אגוזי מלך, לא יודע איך קוראים לזה, יש לזה שם. תנזיה, אני יודע מה. אז היה שם השזיפים. אמרתי לבן אדם, תשמע, אל תאכל את זה ככה. תעצה את זה שתיים, תראה אם יש תולעים, אל תאכל, אם אין תאכל. אומר, כבוד הרב, אין תולעים, איפה תולעים? מה זה, מה אכפת לך? תפתח. פתח את זה, עתך את זה שתיים, פתח את זה. ככה יש קול של ביצים של תולעים. ולא, אתה רואה, הנה. אומר, לא, כבוד הרב. זה הדבש של השזיף, לקח אותו ככה ואכל אותו, שמסבירו, בלי דעת. אכל את זה ככה עם הביצים של התולעים. אומר מה פתאום, זה הדבש שלו, זה לא ביצים של התולעים. טיפש. זה מתולע, זה מחזק למתולע. לכן הדברים האלה רבותיי צריכים בדיקה. הרב ויה מאוד מאוד מזהיר על הצימוקים. הצימוקים הלבנים הם פחות מתולעים, אלא אם כן הם התיישנו, אצל המוכר הרבה, הם יכולים להטליע. אבל הצימוקים החומים, הצימוקים הכהים, הם ממש מוחזקים למתולעים. חייבים להשרות אותם בתוך מים פושרים, ולרשרש אותם טוב טוב, אתה תראה כמה תולעים צפים לך למעלה, אחר כך תתבונן, תראה, ביניהם יש מלא תולעים. אז צריך לבדוק את הצימוקים, אם הם לא צימוקים בהירים, צריכים לבדוק אותם שהם לא מתולעים. וכן על זה הדרך, יש עוד הרבה מינים שהם מתולעים, צריך לבדוק אותם, לראות שבאמת כשבאים לאכול את המינים האלה בט"ו בשבט, צריך לראות שהם נקיים, אין בהם איזה תערובת של תולעים, אחרת יצא שכרו בהפסדו. הלך לקיים מנהג ובסופו של דבר נכשל באיסורים חמורים, איומים ונוראים. אדם שאוכל תולעת, כתוב בהלכה, יש הבדל בין תולעים שהם הולכים על הארץ, לבין תולעים שבמים, לבין תולעים שהם עפים. אלה שעפים, הזבובונים האלו, כל החרקים האלו, זה שישה לבים מי שאוכל אותם. ואלה שרוצים על הארץ, תולעים שהולכים על הרצפה, נמלים, כל הדברים האלו, חמישה לבים. ושרץ המים, אלה תולעים שבמים, ארבעה לבים. זה רמוז בעשרת הדיברות. כתוב, אשר בשמיים ממעל, זה שישה לבים. ואשר בארץ מתחת, זה חמישה לבים. ואשר במים מתחת לארץ, זה ארבעה לבים. אבל זה, כל אחד זה חמישה לבים, השם אצלנו. אפילו אם אדם אכל כזית, קוביה של 30 גרם של חזיר, הוא עבר בלב אחד, לב אחד, אכל כזית חזיר. זה אכל נמלה אחת, או תולעת אחת שבפירות, חמישה לבים מהתורה. כמה היא שוקלת? כמה היא שוקלת התולעת? נמלה, שימו אותה על המשקל, היא שוקלת בכלל? היא לא שוקלת. הוא אכל 30 גרם חזיר, עבר בלב אחד. זה אכל תולעת אחת, חמישה לבים מהתורה. כמה זה חמור, העניין הזה של התולעים והשקצים והרמסים, זה דבר איום ונורא. והתורה אומרת שאדם שחס שלום לא נזהר בזה, בכל המאכלות האסורות. כתוב, ונטמאתם בם. נטמאתם, השורש של המילה זה טמא. טמא זה עם א'. למה כתוב נטמאתם בלי א'? אומרת הגמרא, אל תקרא נטמאתם, אלא נטמאתם.
ונתמתם בם. זה מתמתם את ליבו של האדם, זה סותם לו את הדעת. אחר כך הוא שומע דברי תורה, שומע מוסר, שומע דברי יראת שמיים, אומר, או, כבר נמאס לשמוע את זה, זה, מה זה, זה הדברים האלה, זה, פעם זה היה, זה לא מתאים לדור שלנו, תעזוב אותי מכל השטויות האלו, הוא לא יכול לקבל דברים שבקדושה, כולו בר מינן, כולו מלא שקצים מורמסים. הגמרא אומרת, שהיה רבי ישמעאל, תנא, ישב בליל שבת למד, למד לאור הנר, אמרו לו, כתוב במשנה, לא יקרא אדם יחידי לאור הנר, יכול להטות אותו שלא יעיר לו יפה, הוא יטה אותו, הוא יעבור על איסור של מבעיר, אז צריך שיהיה מישהו לידך. אני אגר בנר ביום שבת, עשו שלום, אני אגר בנר שבת, אני לא יודע מה זה שבת, שבת זה סקילה, מה אני אגר בנר? לא, ישב למד, שקוע בסוגיה, פתאום ראה האור לא מאיר לו טוב, לקחת את הנר, ריטה אותו, קרא, פתאום, מה זה, נגע בנר ביום שבת? אז הוא עבר על איסור מבעיר. במוצאי שבת כתב על פנקסו, כשיבנה בית המקדש, אני ישמעאל בן אלישע, יביא כהן גדול, יביא קורבן, קורבן חטאת שמנה בבית המקדש. למה? חילל שבת בשוגג. שואלים התוספות, איך יכול להיות דבר כזה? הרי הגמרא בחולין דף ח' אומרת, שאפילו בהמתם של צדיקים, אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם. צדיקים עצמם לא כל שכן, הנה, היה חמורו של רבי פנחס בן יאיר, באו הגנבים, גנבו לו את החמור. לקחו אותו, התחילו לעבוד בו. בערב, הביאו אותו הביתה, שמים לו לאכול, מריח מריח, לא אוכל. אמרו, זה חמור טוב, לא אוכל ועובד, זה טוב. עוד מחר, עוד פעם. ביום השלישי, התחיל להתנדנד, כבר לא יכול ללכת. שמו לו את האוכל, מריח, לא אוכל. אמרו, מה זה? זה חולה החמור הזה. וזה, לקחו אותו, נתנו לו בעיטה, זרקו אותו בחוץ, והוא חזר מהר לבית של רבי פנחס בן יאיר. ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו. חזר לבית שלו, עמד על הדלת ונוער. אמר רבי פנחס בן יאיר, מסכן החמור הזה, חזר, תפתחו לו, תפתחו לו, תתנו לו לאכול, הוא כבר כמה ימים לא אכל. רק ראה את האוכל התנפל עליו, אכל, אכל. הגנבים באו, אמרו, מה זה? איזה שבב הוא שם לו בתוך החמור הזה, שלא אוכל בשום מקום, רק אוכל אצלו. אמרו לו, כבוד הרב, מחילה, אנחנו גנבנו את החמור, אבל יגידנו, מה הסוד? למה לא אכל אצלנו? תראה איך הוא אוכל, הוא רעב. למה לא אכל אצלנו? שושה ימים, לא נגע. אמר, תגידו, אתם עשיתם מעשר לאוכל שלו? אמרו לו, מעשר? לעצמנו אנחנו לא עושים מעשר, זה מעשר לחמור? אמר לו, זה חמור מחמיר. אוכל רק בדץ, הוא לא אוכל סתם, לא אוכל, הוא אוכל בדץ, אז זה לא הבאתם לו, בשביל זה הוא לא אכל, תעשו לו מעשה והוא יאכל. רואה, זה באמתם של צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה על ידם, הצדיקים עצמם לא כל שכן. איך הקדוש ברוך הוא הביא תקלה כזאת על ידי רבי ישמעאל, שקרא לאור הנר ואיתה, איתה את הנר, הוא נגע בנר ביום שבת? איך יכול להיות? אומרים התוספות, כל מה שהקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה על ידי צדיקים, זה רק במידי דאכילה. אבל בדברים אחרים, גם הצדיקים, יש להם בחירה. אתה יכול לבחור בין טוב ולא, תבחר בטוב. הם לא, הקדוש ברוך הוא לא שולל מהם את הבחירה. אבל הצדיקים, בענייני אכילה, הקדוש ברוך הוא שומר אותם. אומר רבי חיים בן עטר, עליו השלום, למה בענייני אכילה? מה יש דבר אחר, זה לא עוון? זה כן עוון, זה גם פוגע בנשמה שלו. הוא אומר, זה לא דומה. למה? אם אדם נכשל במאכלות אסורות, הגוף שלו מתפתם מהאיסור. אז עכשיו זורם לו בדם חזיר, זורם לו בדם נבלות, טריפות, זורם לו בתוך הגוף שלו שקצים מורמסים. זה מה יכול לעשות לזה? לא יכול לעשות לזה כלום. נאמר, זה מתאים? כלי שמחזיק תורה יהיה חסר לו בתוך הגוף שלו מאכלות אסורות? זה לא שייך. זה לא הולך ביחד. לכן בענייני אכילה הקדוש ברוך הוא לא מביא תקלה על ידי צדיקים, אפילו לא על ידי בהמתם. אבל דברים אחרים כמו כולם. רואים כמה זה חמור שאדם נכשל חס שלום בדבר של אכילה. לכן רבותיי, צריך להיזהר, תולעים זה דבר איום ונורא. תירוצים יש מפה עד להודעה חדשה. איזה אוכל כל מיני נענה ושיבה וכל מיני, הוא אוכל, אתה אומר לו מה זה? תבדוק איזה מתולעים. אומר, אז מה, סבא שלך בדק איזה מתולעים? נו, תפסיק, מה, גם הוא אכל איזה, מה עכשיו אתה פתאום, באת למצוא לנו תולעים?
מה אתם מחפשים תולעים כאלו קטנים שלא רואים אותם? מה אתם מחפשים אותם? היינו אוכלים תותים, הכל היה בסדר, פתאום התותים נהיו אסורים. מה עכשיו אתם מחפשים לנו אסורים? ומה הם מדקלמים לך? אומרים, שמע, כתוב בכל הספרים שתולעת שלא רואים אותה, התורה לא אסרה אותה. אז מה אתה מחפש? למה אתה מחפש? תאכל את זה וגמרנו. זה שטויות והבלים. מה שכתבו הפוסקים, שתולעת שלא נראית לעין, הרי זה תולעת. זה כשהמציאו את המיקרוסקופ, אתה לוקח טיפה של מים, שם אותו בתוך המיקרוסקופ, אתה רואה שמה היפופוטמים מסתובבים לך שם. משהו, טיפה של מים, אתה רואה אותם מה זה, כל מיני חיידקים, אתה רואה אותם זזים בתוך המים, ואתה אומר לעצמך, אוי בבוי, מה זה המים שאני שותה? תראה איזה בעלי חיים יש שם. אז מה, עכשיו באמת זה, התורה אסרה את זה? הנה, במיקרוסקופ רואים את זה. זה כתבו כל גדולי האחרונים בתקופה שהמציאו את המיקרוסקופ, שהתורה לא ניתנה לא למהלכי השרת ולא למיקרוסקופים ולא לכל מיני דברים משונים. עין בריאה רגילה, זה התורה אמרה. אבל דבר שאתה רואה אותו בעין, אבל הוא מוסווה. לא שהוא לא נראה בעין, הוא נראה בעין. התולעת הזאת היא נראית בעין. תשים אותה על בת שחור, תראה אותה, רואים. אתה רואה את התולעים האלה, זה פלאי הבורא רבותיי, זה לא יאומן. יש תולעים, חרקים כאלו, כל הגודל שלהם, כל הגודל שלהם, כמו ראש של מחט. מה זה ראש של מחט? ראש סיכה. כזה ראש סיכה כזה קטן, זה כל החרק. ויש לו 8 רגליים. איך זה יכול להיות לו 8 רגליים דבר כזה? זה אפילו מנופי אבי לא יודע לעשות כזה דבר. משהו מפליא. כזה קטן, כמו ראש סיכה עם 8 רגליים, והרגליים שלו מתואמות. זה לא תגיד שהוא נופל, הוא הולך מתואם כזה. איך זה פילי הבורא הדבר הזה. אבל בכל אופן, זה חרקים, זה אסורים. זה דברים אסורים. זה לא קשור לבני אדם רואים או לא רואים. רואים בעין, אתה רואה אותם. כשאני אשים לך אותם, אתה תראה אותם בעין. לא צריכים שזה מיקרוסקופ. אבל הוא מוסווה, לא רואים אותו. צריך לחפש אחריו ושיר אותו, גם בחסה. אתה מסתכל על החסה, נראה טוב. הוא אומר, אז מה אתה רוצה? אין בו תולעים. הוא אומר, אין בו תולעים? בוא. אני אשים לך את זה במקום שיש שמש, על בד לבן, הם התחילו לצאת, יהיה חם להם, התחילו לצאת, ואז תראה איזה ג'ונגל יש פה. אנשים לא היו מאמינים. עד שלא שמו להם ולא יראו להם, לא היו מאמינים. אחרי שראו, הבינו מה זה, כמה זה חמור. לכן צריך להיזהר רבותיי. בבטח בט"ו בשבט, שכל זה מנהג, אתה בא לקיים את המנהג, תזכה למצוות, אבל לא לאכול דברים שהם אסורים באכילה. יש בהם חרקים, יש בהם תולעים, צריכים בדיקה. אם אתה יודע לבדוק, תבדוק, אין בעיה. אתה לא יודע לבדוק, אל תעסק איתם. לא חסר לנו דברים שאפשר לאכול. בכלל, כל הפירות היבשים האלו, מביאים בננות מיובשות, מביאים תפוח יבש, אגסים יבשים, זה יבש, זה יבש. אתה גבעוני? הגבעונים היו אוכלים דברים יבשים, כתוב שהיו לחם יבש באו אוכלו. אתה יהודי, אתה לא גבעוני. מה אתה אוכל דברים יבשים? יש לך תפוחים, אין כמוהם בכל העולם. איזה תפוחים טעימים? יש בננות, יש אגסים, יש כל מיני פירות טריים, טעימים. משהו נפלא. אתה הולך לחוץ הארץ, מביאים לך תפוח. כזה אדום, כזה יפה. הוא נראה כמו תפוח של האדם הראשון. אתה טועם אותו מים, טעם של מים, אין לו טעם. אתה אומר, זה יצא לא טוב. השני, אותו דבר. השלישי, אותו דבר. אין להם טעם. הם יפים, יש להם חיי מדף יותר מהחיים של זה שאוכל אותם. אבל אין להם טעם. יש להם רק צורה ויופי. אין להם טעם. פה בארץ ישראל, קח את התפוח הכי עלוב, הכי מסכן שיהיה, איזה טעם. וזה עוד לא הטעם של בית המקדש, שבעזרת השם נזכה ויהיה בית המקדש. אתם כל היום תאכלו רק פירות וירקות, ברוב שיהיו טעימים, יהיו טעימים. אתה לא, אומר הרב חידה, ארץ אשר לא תחסר כל בה, ככה הוא אומר, נכון? וכתוב שם שאדם יאכל לחם, יאכל לחם, לא תחסר כל בה. שואל הרב חידה, מי אוכל לחם? זה מאכל של עניים. אתה אומר לו, תחסר כל בה ואתה אוכל, תאכל לחם, הוא אומר. הוא אומר, מה הכוונה? החיטה תהיה כל כך טובה, הלחם יהיה כל כך טעים, שבן אדם לא ירצה להפסיק לאכול לחם.
הוא אומר, הלחם הזה טעים, אני רוצה לאכול עוד, עוד. הוא אומר, תאכל דברים אחרים. הוא אומר, לא, זה טעים, זה מספיק טוב. זה כל כך, כשיהיה בית המקדש קיים, בעזרת השם, תחזור הברכה לארץ. עכשיו זה כעין, כמו, דמות. ותראו איזה פירות טעימים יש לנו. אז מה אתה הולך לקחת דברים יבשים לאכול? הוא אומר, אז הרב, מה? יש לזה כל השנה. יש כל השנה, אז מה? אז זה בט"ו בשבט, גם תאכל מזה. בא, בגלל שיש כל השנה, בט"ו בשבט צריך לאכול כל מיני דברים, מרעין בישין שאף אחד לא ידע כמה חומצות וכמה גופרית וכמה חומר משמר ומה שמים בהם. שמה אתה צריך את כל זה? לכן, תשימו לב רבותיי, שחס ושלום לא להיכשל בדברים אסורים בליל ט"ו בשבט. יש עוד טעות לאנשים, חושבים שבט"ו בשבט צריכים לברך שהחיינו. חייב לברך שהחיינו בט"ו בשבט. לא כתוב את זה בשום מקום. שום חובה לברך שחיינו בט"ו בשבט. אז לכן, אם יש לך פרי חדש, תברך. אין לך פרי חדש, אל תברך שחיינו. אף אחד לא אמר שזה יברך שחיינו. מה היו אנשים עושים? היו שומרים מהעונה של האבטיחים, היו שומרים אבטיחים לט"ו בשבט. איפה היו שמים אותם? תחת המיטה. שיהיה עליהם רוח רעה, ככה, של כמה חודשים. משהו טוב, ככה. אחר כך מגיע ט"ו בשבט, מוציא את כל החמישה אבטיחים, פותח. חלק מהם כבר מסריחים, מקולקלים, רקובים, זורק. שני אבטיחים נשארו, אבל מה? זה אבטיח, כבר כמה עבר עליו. פותח אותו כמו צמר גפן יבש, כמו צמר גפן רטוב. נראה כמו זקן כזה, השם מרחם. לוקח אותו, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. מה? על אבטיח ישן? כן, שהחיינו וקימנו לאכול אבטיח ישן. מה זה, ברכה לבטלה זה. מה אתה מברך על זה שהחיינו? אני לא יודע אם חלש לו ברכת בורא פרי אדמה, אז שאתה מברך עליו שהחיינו. מה אתה עושה שטויות? הייתי פעם בבית של מישהו בט"ו בשבט, לקח מישמיש יבש, ברך עליו שהחיינו. אמרנו, מה אתה עושה שהחיינו? יש את זה כל השנה. אמרנו, לא, כבוד הרב, אני מקפיד. כל השנה לא לאכול מישמיש יבש, בשביל שבליל ט"ו בשבט אני אברך עליו שהחיינו ואני פותר את כל המשפחה. ממה אתה פותר את כל המשפחה? וממתי פותרים את המשפחה בברכה לבטלה? מה אתה אומר ברכה לבטלה? אין לזה שהחיינו. לכן, לא לעשות שטויות. סתם לא לברך שהחיינו. פרי שקיים כל השנה, אין עליו ברכת שהחיינו. לכן כל הפירות המיובשים, אין עליהם ברכת שהחיינו בכלל. יותר מזה, כתוב בפוסקים, אפילו אם יש פרי כזה שהוא נמצא כל השנה, הוא יבש, הוא נמצא כל השנה. עכשיו אתה, פעם ראשונה בחיים אתה אוכל את זה. אף פעם לא אכלת מזה בחיים. אתה אוכל מזה פעם ראשונה בחיים, אין לו שהחיינו. כיוון שהוא נמצא כל השנה, הוא לא מתחדש מעונה לעונה, לא תקנו לו שהחיינו, אז אין לו שהחיינו. הוא אומר, לא, אבל אני אף פעם בחיים לא אכלתי מזה. אבל לא אכלת, אז מה? אז עכשיו, אין לזה שחיינו. היה פעם, לפני כמה שנים, הביאו אגוז ברזילאי. הביאו לארץ אגוז ברזילאי. כולם שמעו, שמעת? הגיע אגוז ברזילאי, הגיע אגוז ברזילאי. וואה, תאכל מזה, יהיה לך הרבה ברזל. תאכל מזה, זה אגוז ברזילאי. זהו, אנשים אכלו את זה. כולם היו שואלים, אני מברך את זה שחיינו? למה? זה אגוז, כמו כל האגוזים יבשים. אין לו שחיינו. הוא אומר, לא, בחיים לא אכלתי מזה. לא אכלת, אז מה? אין לזה שחיינו. לכן, לא לברך סתם ברכת שחיינו. לגבי אתרוג, יש שאלה בפוסקים. לגבי האתרוג. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אדם יש לו אתרוג חדש של השנה מסוכות, עשה ממנו ריבה. עשה אותו פרוסות, פרוסות, בישל אותו עם סוכר. עכשיו הוא מביא אותו בליל ט"ו בשבט, רוצה לברך עליו ברכת שהחיינו. האם מברך עליו שהחיינו או לא? יש אחרונים שאומרים, אתרוג בכלל מופקע מדין שהחיינו. למה? הגמרא אומרת, מה זה פרי עץ הדר? הדר באילנו משנה לשנה. הוא נשאר. מה? שקדים. עוד מעט, רבי שלום, אני אגמור עם האתרוג, בעזרת השם אנחנו נדון על השקדים שלך. אבל הבאת השקדים או לא הבאת השקדים? אתה רק שואל,
שתהיה בריא. בסדר, לא, שבוע הבא הוא יביא. שבוע הבא זה ט"ו בשבט, תביא איתך שקדים רבי שלום. בסדר? תספור כמה אנשים יש פה, שניים לכל אחד. לא צריך יותר, בעזרת השם. עכשיו, לגבי האתרוג. יש כאלה שאומרים, כיוון שהוא דר בעינה לו משנה לשנה, זה לא פרי שמתחדש כל עונה ועונה, אז אין לו שהחיינו בכלל. ככה הם רוצים לומר שאתרוג מופקע מדין שהחיינו, וכך פוסקים פוסקי אשכנז. אבל כנראה שאצלהם לא שם במדינות אירופה, העץ של האתרוגים לא יכול להחזיק מעמד, אז הם לא ראו את העצים של האתרוגים. אצלנו רואים עצים של האתרוגים. העצים של האתרוגים, האתרוג באמת דר בעינו משנה לשנה, אבל כל מי שנכנס לפרדס הוא מיד מבחין בין האתרוג של שנה שעברה לאתרוגים החדשים. האתרוג של שנה שעברה רואים עליו שהוא ישן, רק מה? סתם עץ רגיל משאיר את הפירות שלו בסוף העונה, זה נופל. תשאיר את התפוחים יפלו, תשאיר את האגסים יפלו. האתרוג לא, הוא נשאר מחובר לעץ, אבל הוא מתיישן, רואים שהוא אתרוג ישן. אז מבדילים בין הישן לחדש. טוב, דר בילנו, אבל זה דיור מוגן. מה זה דר בילנו? זה זקן. אתה רואה שהוא אתרוג זקן. מה, לא מבדילים בין הישן לחדש? לכן זה ודאי שיש עליו ברכת שהחיינו. ממילא, אנחנו פוסקים שיש ברכת שהחיינו על האתרוג. אבל אם אחד בא בליל ט"ו בשבט ורוצה לקחת את האתרוג שהוא עשה ממנו ריבה, זה בא יחליו שהחיינו, כותב מרן הרב עובדיה, לא יכול. למה? כשאתה נטלת את הלולב בשעה בחג הסוכות, האתרוג היה לפניך, ואמרת עליו שהחיינו. יצאת ידי חובה? אני לא מבין מה. אני, מה שברכתי שהחיינו, על מה זה היה? על מה זה היה? זה היה על המצווה. מצווה שבאה משנה לשנה, וכן עליה שהחיינו. אבל זה לא היה זה לא היה על האתרוג. אני התכוונתי על האתרוג? מה, אני התכוונתי בכלל לאכול את האתרוג? אותו רגע לא חשבתי על זה בכלל. אומר הרב, מכל מקום, אתה לא יכול עכשיו לברך שהחיינו. למה? מדינא דגמרא, צריכים לזכור רבותיי, שהיה צריך לברך שהחיינו, מדינא דגמרא, על הראייה של הפרי החדש. ככה הגמרא אומרת. הרואה קרא חדתה, אומר שהחיינו. אתה רואה פרי חדש בשוק, מברך עליו שהחיינו. הראש כותב שאנחנו לא נהגנו ככה. אנחנו נוהגים לברך שהחיינו בשעת האכילה. למה? השמחה לא מושלמת. אדם עכשיו הולך לשוק, רואה 40 שקל קילו ענבים. חביבי, 40 שקל, אני אקנה בשר, מה זה 40 שקל קילו ענבים? מה? איפה הגענו? אז הוא הולך, אומר, טוב, תברך שהחיינו. הוא אומר, עין במר בוכה ולב לא שמח, מה אני אגנבר שחיינו? אין הברועות וקלות, הוא לא נהנה. כשהוא אוכל הוא שמח. לכן אנחנו נהגנו לברך בשעת האכילה, לא בשעת הראייה. אבל מדינא דגמרא, לא נעיקר דינא דגמרא. כשאתה ברכת על הלולב, לא היה אתרוג לפניך? לא ראית את האתרוג? איך קנית אתרוג? לא בדקת אותו? לא לקחת לרב שיראה את גוד מהודר, יפה, איך? ודאי שראית אותו. ראית אותו, ברכת שהחיינו, פתרת את האתרוג. אז אתה לא יכול לברך עליו ברכת שהחיינו בליל ט"ו בשבט. לא יכול לברך עליו. אבל נפקא מינה, אישה יכולה לברך עליו שהחיינו, כיוון שזה אתרוג חדש, זה אתרוג שאתה נתת אותו במצווה. הוא אתרוג של השנה. ועוד לא ברכו עליו שהחיינו, היא יכולה לברך על האתרוג שהחיינו בליל ט"ו בשבט. למה? בשבילה זה חדש, והיא לא ברכה שהחיינו בלולב. אפילו אם היא אומרת לך, תשמע, אני נכון, מצוות עשה שהזמן גרמה אישה פתוחה, אבל אני אמרתי על עצמי, אני כל יום לקחתי את הלולב, נענעתי אותו בסוכה לפי רבנו הארי, ככה עם כל הנענועים, עם כל הזה, אבל היא לא ברכה עליו. כי מרן כותב שאישה ספרדיה לא מברכת על מצוות עשה שהזמן גרמה, נכון? אז לא יכולה לברך עליו. היא נתנה, אבל היא לא ברכה. כיוון שהיא לא ברכה, אין לנו בעיה. נטלה, בסדר, קיימת המצווה. ואמרה שהחיינו? לא ברכה שהחיינו. לא עניתי לדולב, לא שהחיינו. ממילא,
יכולה לברך שהחיינו בליל ט"ו בשבט. אלא אם כן, היא כבר הייתה, איך אומרים, מחמירה דמחמירה. היא אמרה לבעלה, כשאתה מברך על הלולב, תוציא אותי ידי חובה גם כן. מדין שומע כעונה, אני לא יכולה לברך, אישה. אבל אם יכולה לשמוע ממך ברכה, תכוון להוציא אותי. והיא התכוונה לצאת ממנו, אז זה משהו אחר, זה מדין שומע כעונה. כאילו היא ברכה בעצמה. אבל סתם, אישה. או שהיא לא נטלת דולה בכלל, או שהיא נטלה בני ברכה, אז היא יכולה לברך ברכת שהחיינו על האתרוג. הבן איש חי כותב ש... מה, מה? לא משנה, אבל כרגע הוא נקרא אתרוג חדש בשבילה. הוא אתרוג חדש. כותב הבן איש חי שהם נהגו בבגדד שהיו מביאים אתרוגים בין ראש השנה לסוכות, והיו אוכלים אותם ומחים עליהם שהחיינו. כי זה, יש אתרוגים פסולים, לא רואים למצווה. מה עשו בהם? היו אוכלים אותם. היו אוכלים, אתרוגים גדולים, ככה בשלים, היו או שאוכלים אותם ככה, או שעושים מהם ריבה ואוכלים אותם. זאת אומרת שהם היו מביאים את האתרוגים בין ראש השנה לסוכות. לפני שנטלו אותם למצווה, אז היו מחים עליהם שהחיינו. ככה מנהג של הספרדים, אין בעיה. אתרוג חדש, מברך עליו, ברכת שהחיינו. אלא אם כן כבר הוא נטל את האתרוג של המצווה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. בא אדם, אומר שמע, אני לקחתי בחשבון את מה שאתה אומר. האתרוג הזה של המצווה שאני ברכתי עליו שהחיינו, שאמרת לו לברך בגלל שכבר אמרנו שהחיינו, שמרתי אותו בארון. האתרוג שעשינו ממנו ריבה זה אתרוג אחר. הוא לא ברכנו עליו שהחיינו. זה אתרוג אחר. אתרוגים פסולים, הלכתי למוכר אתרוגים, אתרוגים פסולים, לקחתי מהם. ומהם עשיתי ריבה. יכול לברך עליהם שהחיינו? או לא יכול? כי האתרוג שהוא ברך עליו, כבר הוא שם אותו בצד, הוא שמר אותו. זה אתרוגים אחרים, שהוא לא ברך עליהם. יכול לברך עליהם שהחיינו או לא? לא, לא יכול לברך. אה? לא, אבל למה אני ברך על כל פרי באופן ספציפי? או, סוף סוף. היה אתרוג לפניך שברכת עליו שהחיינו? פתרת את כל האתרוגים. מה זה? וכי אדם עכשיו ברך שהחיינו על איזה פרי. על... ענבים, אחר כך הביאו לו עוד פעם ענבים, הוא אומר, ענבים האם כבר אכלנו אותם, אלה, בוא נברך עליהם שם, מה זה, ברכת על ענבים, אמרנו, מה זה משנה איזה, לכן, זה לא משנה ממה עשית ריבה, מהאתרוג שנטלת או אתרוג אחר, אתרוגים אתה לא יכול לברך, אחרי שברכת בסוכות, אתה לא יכול לברך, יפה, שאלה נוספת, יש ילד שהוא בזמן חג הסוכות, אבא שלו קנה לו, ארבעת המינים, מהודרים שבמהודרים. אתרוג, לולב, הדס, ערבה, מהודר מהודר. נתן לו, הנה, זה בשבילך. והוא ברך עליהם את הברכה, עד יד לולב, שהחיינו הכל. אבל הוא היה קטן, קטן, עוד לא בר מצווה. עכשיו הוא נהיה בר מצווה. הגיע ט"ו בשבט, הוא אומר, שמע, מה שאני ברכתי כשהייתי קטן, זה היה מדין חינוך. שמוטל על אבא שלי, חלל לא עליי, חינוך היה מוטל על אבא שלי, עשיתי אותו אבא שלו, אבל אני מה שעשיתי זה מעשה קוף בעלמה, זה לא שאני יצאתי ידי חובה, עכשיו אני רוצה לברך שהחיינו על האתרוג, מה תגיד לי, אתה ברכת על המצווה, זה לא אני, זה הקטן ההוא ברך, זה שהיה קטן, עכשיו אני כבר גדול, אז אני רוצה לברך עכשיו שהחיינו, הוא יכול לברך או לא יכול? לא, ככה גזירה הלכה למשה מסיני. הוא נהנה? ממה הוא נהנה? מצוות לאו לענות ניתנו. הוא נהנה מהיתרות הזו דרך משה חיינו על ארבעת המינים האלה? על אלה לא, אלה זה אתרוגים אחרים בכלל. כן, אבל מה זה קשור? אבל הוא היה קטן. המעשה שהוא עשה כשהוא היה קטן עולה לו או לא עולה לו? עולה לו? מצוין, חזק ברוך, רבי אברהם, השם ישמרך. אז עכשיו ילד קטן שספר ספירת העומר, עולה לו, וכשהוא יגדל הוא ימשיך לספר עומר. כי מה שהוא עשה כשהוא היה קטן זה עולה לו, זה נקרא מעשה טוב. לא אותו דבר, למה? איזה הנאה? איזה הנאה? לא הבנתי, מה הוא נהנה? הוא לא כיוון לאכול ולא כיוון שום דבר. גם בראייה אמרנו שרואים אפשר לברך עד שהחיינו. נכון, אבל מי יברך? מי יברך אדם גדול.
אבל זה שבערך הוא היה קטן. מה, עכשיו הוא אומר לך, אני קטן מצידי, לא עשיתי כלום. מה הוא נהנה מראייה? נו, אבל כשהוא נהנה מראייה, הוא היה בר חיובה של מצוות? הוא היה בר חיובה של מצוות? יפה. אז הברכה שהוא ברך, הוא יצא את החובה? כן? אתה אומר שהספירה שלו היא לא ספירה בכלל? למה לא? למה לא? קטן מחויב בראייה? קטן בכלל חייב במצוות לולב? מי מחנך אותו? אבא שלו. יפה. אז שאבא שלו לא יברך שהחיינו. הוא עשה טובה לאבא שלו, ברך בשבילו שהחיינו בעל נטילת לולב, כדי שאבא שלו לא יקבל עונש מדין חנוך לנער. אבל החובה מוטלת על האבא, לא על הבן. לא ככה אתה אומר? אז מה עכשיו? הוא נהיה גדול, הוא יכול לברך? מה אתה אומר, רבי יעקב, הוא יכול לברך? לא, לא. אה? למה לא? מה זה קשור להנאה? לא הבנתי. כן. הוא לא נועד בגדול כמי שאדם הוא חלק יפה, פה זה עכשיו הנאה בריאה שלו, עוד פעם היה גבול בריאה. מכוח הריאה, ראית את רוב, נהנה מן בנקודה הזאת? לא הבנתי, כשהוא היה קטן. זה לא משנה גיל ההנאה. בוודאי שזה משנה. מה? לא הבנתי. מה זה קשור להנאה? לא הבנתי, זה ברכת השבח, זה ברכת השבח. אדם גדול לחן פרי. כן. כשאמר לברך עליו שחיינו, הוא לא ברך עליו שחיינו עכשיו. עד מתי אתה רוצה שיברך שהחיינו? סיימת הפרי. סיימת הפרי, אמרנו, אז עכשיו אני אומר לו. למה לא יברך עכשיו שהחיינו? כי אין לו עכשיו שמחה. לא, גם פה אותו דבר, אין פה אותו, זה לא אותו שמחה. זה לא אותו ענה של שמחה. זה גם לא אותו הבן אדם. לא משנה, זה אותו. כשהוא היה קטן, הוא כלום. הוא כלום. מה הוא? והענה זה אותו אדם. הוא לא יכול לשנות את הענה שלו. אז עכשיו אתה מחלק בין מצוות שיש בהם הנאה למצוות שאין בהם הנאה? כן? ודאי. יפה, בסדר גמור. אז עכשיו אני אשאל אותך על מצווה שאין בה הנאה, בסדר? קטן שבא עכשיו בליל שביעי של בליל שמיני של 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 החודש ויש ברכת הלבנה, הוא ברך ברכת הלבנה, אחר כך הוא נהיה גדול בי"ד, עכשיו אני אומר לו תברך ברכת הלבנה, הוא אומר אני ברכתי, אומר לו אתה היית קוף כשברכת, היית קטן, עכשיו אתה גדול תברך, אתה נהנית מהלבנה? אומר, לא, אני לבנה, לא נהנה ממנה, אני לא אסטרונאוט, מה יש לי ליהנות מהלבנה? אני לא קשור ללבנה, לא קשור. אז יברך. רגע, בוא נראה מה ימצא לנו עכשיו מהמשרדים של נאסא, הוא ימצא לנו עכשיו איזה תשובה. מה זה קשור להנאה, לא הנאה? מה זה עניין של הנאה? אז מה תגיד לו, לברך? למה לא? איזה הנאה היה שם? ספק ברכות להקל. יופי, מה הספק? אנחנו מעוררים את הספק. גם זה ספק. עכשיו אתה מתחיל לדבר, כל הכבוד, ידיים בכיסים, הכל טוב. ברוך השם, חזק ברוך. יופי. זה מחלוקת האם החינוך מוטל על האבא או על הבן. הרי הרמב״ם כותב, וכך פוסק מרן, אם אדם אכל סעודה של פת שלא כדי סביעה, ברכת המזון שלו היא דרבנן, הבן שלו קטן אבל אכל כדי סביעה, ברכת המזון שלו גם דרבנן, אבל אם עכשיו הבן רוצה להוציא את האבא, אבא לא יודע לברך, עם הארץ, הבן ברוך השם לומד בתלמוד תורה, יודע לברך מצוין, אז הוא רוצה לברך להוציא את האבא, אומר מרן, אם האבא לא יודע לברך יכול הבן שאכל כדי סביעה להוציא את האבא שאכל שלא כדי סביעה. למה? כי זה דרבנן וזה דרבנן, מוציא. אם נאמר שכל חובת החינוך היא מוטלת רק על האבא והבן הוא כלום, אז איך הוא יוציא אותו ידי חובה? זה כלום, זה שומע הקלטה, זה בכלל לא בן אדם מדבר פה, הוא לא בר חיובה, אלא ודאי אתה רואה שיש עליו חובה על הבן, ויש עליו חובה, והוא דרבנן, כי הוא אכל כדי סביעה. והאבא אכל שלו כדי סביעה, יכול הבן להוציא את האבא. רואים שיש חובה על הבן. אם הבן הוא כלום,
איך הוא יכול להוציא את האבא שלו? גם שאבא שלו אחד הרבנן, הוא יכול להוציא אותו. אז לפי זה, יש פוסקים שאומרים, שגם הקטן הזה, שנכון שעכשיו הוא קטן, אבל יש גם חובה עליו. זה לא חובה רק על אבא, זה חובה גם עליו. ממילא, הוא, אם הוא יעשה איזה מצווה בקטנותו, היא תועיל לו לגדלותו. איך תועיל לו? הרי כשהוא היה קטן, כל החיוב שלו היה מדין חינוך. וכל המצווה של ברכת הלבנה, זה דרבנן. ברכת הלבנה זה לא דאורייתא. אז עכשיו, כשהוא היה קטן, הוא היה תרי דרבנן. כשהוא נהיה גדול, הוא נהיה חד דרבנן. אז איך תרי דרבנן יוציא חד דרבנן? אומרים התוספות, יכול תרי דרבנן להוציא חד דרבנן. למה? זה הכל דרבנן. מה זה משנה? תרי דרבנן או תלי דרבנן? דרבנן מפיק דרבנן. אז הוא היה תרי דרבנן, עכשיו הוא נהיה גדול, הוא נהיה חד דרבנן, הוא הוציא את עצמו. כי הוא תרי דרבנן, מפיק חד דרבנן. ובאמת, מרן הרב עובדיה, בחזון עובדיה של חנוכה, בדף שין עין גימל, שם יש הלכות ראש חודש, הרב כותב, ילד קטן שנעשה בר מצווה ביוד א' לחודש, ועכשיו הגיע במוצאי שבת, כולם מברכים ברכת הלבנה, הוא לא יברך, תחכה, עד שתהיה גדול, תברך. כי עכשיו אתה מחלוקת, כשתהיה גדול, אתה לכול עלמה, תחכה. וכותב שם הרב, אם הוא לא חיכה, או שהוא לא ידע את הדין, כולם ברכים, גם הוא ברך. מה זה ברך? אמרנו, מה נה, שבוע הבא יש לך בר מצווה, למה ברכת? היית מחכה, זה נהיה גדול, בלילה בר מצווה, כולם יוצאים בחוץ וברכים איתך, למה ברכת? אמרנו, לא ידעתי בכלל, ראיתי כולם ברכים, גם אני ברכת. אומר הרב, לא יחזור לברך. לא יחזור לברך, יצא. אז לפי זה, מה הדין שלנו לגבי האתרוג? יצא. למה? לא בגלל נהנה או לא נהנה. בגלל שגם הקטן הוא בר חיובה. ונכון שהוא היה תרי דרבנן, עכשיו הוא נהיה חד דרבנן, אנחנו חוששים לפוסקים שאומרים שתרי דרבנן מפיק חד דרבנן. ולכן, מה אומרים לו? ש... לא יחזור לברך עוד הפעם, גם הוא לא יברך שחיינו על האתרוג, לא יברך עליו. אז זה לגבי ריבה של אתרוגים, מי שעשה ריבה של אתרוגים, הוא רוצה עכשיו לדעת מה לעשות, אומרים לו, אתה אל תברך. אבל מה שאין כן נשים, כשהם לא ברכו בשעת נטילת הלולב, וזה אתרוג מהאתרוגים החדשים שעשו מהם ריבה, רואים שזה חתיכות של אתרוגים, יברכו על זה, ברכת שהחיינו, אבל לא חייבים, אם יש להם ברכו, לא, אין להם, אין. יש לנו גם רבותיי, סדר קדימה בברכות. יש לפניך כמה מינים, כמה סוגים, צריך לדעת מה מקדימים לברכה לפני מה. זה גם הלכה, זה הלכה, זה מחלוקת תנאים במשנה, מחלוקות בגמרא, מחלוקות בראשונים, סימן שלם, בשולחן ערוך, סימן ראש יוד א', עכשיו המרן כותב המון הלכות וחילוקי דינים, בסדר הקדימה בברכות שיש לפניך כמה מינים, מה מברכים עליהם. עכשיו הרבה אנשים שומעים את זה, אומרים, כבוד הרב, אל תעשה את זה קשה, זה קל, מגע אש, זה הסימן פשוט וקל, מה הבעיה? מגע אש, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל, זהו, מה אתה עושה מזה, כזה סיפור. האמת, שפלא וחבל שאתה לא היית בדורו של מרן. אם היית בדורו של מרן, היית חוסך למרן סימן שלם בשולחן ערוך. מרן כותב סימן ראש יוד א' ובו שישה סעיפים. והשישה סעיפים האלה יש עליהם כל כך הרבה משנה ברורה וביאור הלכה ודיונים בפוסקים ומחלוקות ושיטות. בשביל מה? מרן היה כותב סימן ראש יוד א', סדר קדימה בברכות, מגע אש, ולכל היותר מרן היה גם מפענח לך את הראשי תיבות. היה אומר לך, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל. זהו, ובזה מרן היה גומר את הכל, באחרונים היו גומרים את הכל. אבל לא היה זכות לעם ישראל שאתה תהיה בדורו של מרן, ולא גילית לו את הסוד הזה של מגע אש. רבותיי, המגע אש הזה כתוב בקיצור שולחן ערוך, וכמה אחרונים מביאים אותו, אבל תדעו לכם, רובו של המגע אש,
לפי מרן נשרף באש, הוא לא קיים, זה לא נכון, זה לא פשוט הסימן הזה של המגע אש. לכן צריך לדעת מה סדר הקדימה בברכות. מרן כותב שאם יש לפניך כמה מינים וברכותיהם שוות, הסדר הוא מין שבעה קודם לכל, אחר כך שלם, אחר כך חביב, זה הסדר. תשאל הרבה אנשים, יש לפניך סלסלה מלאה פירות, יש שם תמרים חצויים, אמרנו שצריך לבדוק אותם, בא בעל הבית, חצה אותם, בדק אותם באור יפה, שאין בהם תולעים, שם בתוכם אגוזי מלך, פיזר עליהם קוקוס, יפה, שם אותם, ויש שם ענבים, ויש שם אגסים, ותפוחים, וקלמנטינות. עכשיו אומר לך בן אדם, תשמע, אני רואה אגסים, כל הגוף שלי רועד. אני, אתה לא יודע כמה אני אוהב אגסים, אני יכול לאכול כאילו אגסים בלי להרגיש. אני אוהב את זה חבל על הזמן. עכשיו אתה שואל אותו, מה לברך? הנה כל זה לפניך, ורוצה לאכול מהכל. לא שאת זה הוא לא אוהב את זה, הוא אוהב הכל ורוצה לאכול מהכל. מה הוא יברך ראשון? הוא אומר לך, אני אגסים, חבל לך על הזמן. מה להגיד לו? מה יברך? אגסים. אגסים. מדין מה? חביב. מדין חביב. אוהב, יפה, מה? יופי. הנה הוא אמר אגסים. מה אתם אומרים? ענבים. ענבים. יאכלו ענבים ויסבעו. יפה מאוד. יש לך אסמכת מהפסוק. יופי. מה אומר? תמרים. תמרים. מה אתה אומר? זית. זית. כן. טוב, תקנה לו זיתים, הוא יאכל זיתים. לא היה שם זיתים. מה אתה רוצה שעשה? יחגד שיבוא זית. מה יברך? תמר. יופי. אז רבותיי, מה, כל אלה ששתקו, מה, יביא לכם סלסלה כזאת, מה תעשו? תשבו, תסתכלו עליה. לא, מה יעשו? מה יקדים? מה שחביב. מה שחביב. אז רבותיי, אמרתי לכם, מרן לא פסק כמו הרמב״ם בדין הזה. הרמב״ם באמת סובר שהחביב קודם. לפי דעת הרמב״ם, חביב קודם לכל. אז מה, אתה אוהב אגסים? דבר על אגסים. זה קודם. אבל מרן לא פסק ככה. מרן פסק מין שבעה עולה על הכל. אפילו שהוא לא חביב, מין שבעה קודם. אז לפי מרן, מה צריך להקדים? שבעת המינים, יפה. אז מה הסדר בשבעת המינים? איך הסדר? מה תלוי מה יש לו? יש לו תמרים ויש לו ענבים. רבנו, אל תגיד לנו לפי הסדר ופסוקים ותאנה ורימון. הנה זה מה שיש, מה הוא ייקח לברך? שלושים פעם כבר אמרתי לך מה יש. יש תמרים חצויים, יש ענבים, אגסים, תפוחים וקלמנטינות. ענבים ראשון. יפה, מה אתם אומרים? מסכימים איתו? תמר. מה הראשון? התמר חצוי. התמר חצוי. מה יעשה? ועל גרי הצדק ועל הצדיקים. לא, התמר לא חביב. הוא אומר לך, אגסים. אין, התמר לא חביב. מה? לפי הסדר, מה הסדר? ענבים. אז רבותיי, כתוב בפסוק ארץ חיטה וסעורה וגפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אומרת הגמרא, כל הסמוך לארץ קודם לברכה. אז כמה שהתורה אמרה עוד הפעם, ארץ, שזה שמן ודבש, אז אנחנו מקפיצים
את הזיתים והתמרים לפני הענבים. הראשון זה חיטה וסעורה, אחר כך זיתים, תמרים, ואחר כך גפן, תאנה ורימון. זה הסדר. לא כמו שזה כתוב בפסוק. לא כמו שזה כתוב בפסוק. אז שווי שווי. אני יודע שהוא חצוי, אני חציתי אותו, אתה אומר לי שהוא חצוי. אני יודע שהוא חצוי. עכשיו, אז מה הסדר? הסדר הוא חיטה, שעורה, זיתים, תמרים, גפן, תאנה ורימון. אז אין לנו פה זיתים, מי בא אחריו? תמרים. תמרים קודמים לענבים, אז הם קודמים. אתה בא ואומר, רגע, אבל התמר הזה חצוי. ואילו הענב הוא שלם, אמרנו, לפי דעת מרן, מין שבעה שלם וחביב. אז המעלה של מין שבעה היא למעלה ממעלה של שלם. המעלה של מין שבעה היא יותר ממעלה של שלם. לא, ובתוך מין שבעה יש סדר פנימי שהוא גם מחייב אותך. בתוך המין שבעה יש את הסדר של הפסוק. הסדר של הפסוק מה אומר? זיתים, תמרים, ענבים ותאנה ורימון, נכון? אז כיוון שלפי הסדר של הפסוק התמר קודם לענב, הוא קודם עליו אפילו במעלה שאין בו את השלם, הוא קודם. מין שבעה וסדר פנימי במין שבעה קודם למעלה של השלם. אז ממילא ייקח את התמר החצוי, יברך עליו בורא פרי העץ, ואחר כך פתר את כל מיני העץ האחרים. יופי, ברוך השם, עברתם את המבחן הזה בהצלחה. עכשיו שאלה שנייה. אחרי שכבר הוא הבין את מה שהסברתם לו ואמרתם לו שיברך על התמרים והוא ברך עליהם בורא פרי העץ, הוא שואל אותך, מה אני אוכל אחרי התמרים? אכלתי מהתמרים. מה אני אוכל אחרי זה עכשיו? מה הוא צריך לאכול אחרי התמרים? לא, נראה לי לפי הקצב של התשובות שלכם פה, אתם תשבו ליד הצלחות ורק תסתכלו ותתבוננו. מה עושה? מה הוא אוכל אחרי התמרים? אגסים. שוכל מה שהוא רוצה. אז זהו, אחרי שהוא אכל את התמרים, הפסוק נמחק. גפן תאנה. אין רימון, אין רימון. גפן תאנה יש? ענבים יש. יש כל שבעה תמינים. לא, יש תמרים, ענבים, ואחר כך פירות שהם לא שבעה תמינים. ברך על התמר. ברך על התמר. אין לו זיתים, נכון? אין לו זיתים. ברך על הענבים עכשיו ברכה לבטלה? הוא ברך על התמרים, זה היה לפניו הענבים. שמה הם ברך עליהם עוד הפעם? די, ברך בורא פרי העץ פתר. די, עוד הפעם בורא פרי העץ? הוא מבטר על הפעם. מה? זה תמר וזה ענב? נו, אז כל אחת ברכה נפרדת? זה ברכה לבטלה, אסור לו לברך ברכה נפרדת. מה? כשאתה יושב לאכול פירות העץ, אתה מברך על כל פרי ופרי בורא פרי העץ? על התפוח בורא פרי העץ? זה לא שבעה תמינים, זה משהו אחר, זה שבעה תמינים. לא, לא. גם בשבעת המינים לא מרחים על כל פרי ופרי. אתה צריך לבחור מתוכם מה קודם לפי הסדר שאמרנו, לברך עליו, ובברכה הזאת אתה פותר את כל מיני העץ, גם של שבעת המינים שנמצאים לפניך. לא תברך עליהם עוד הפעם. ברכה אחת פותרת. עכשיו אפילו יש לפניך זיתים, תמרים, ענבים, תאנים, רימונים. אז מה אמרנו? הזיתים קודם לכולם? בבקשה. תברך על הזיתים בורא פרי העץ, פתרת את כל שבעת המינים. לא לברך עליהם עוד הפעם. עץ אחד פותר את כולם. ואותו דבר, במינים שהם לא שבעת המינים, עץ אחד פותר את כולם. אז ממילא במקרה שלנו, יברך על התמרים ברכת בורא פרי העץ, ואחר כך יאכל מה שרוצה, איך שרוצה, לפי איזה סדר שהוא רוצה. נגמר. כל הסדר הוא לברך על הדבר החשוב ולפתור את הדברים הפשוטים. לכן הקדמנו לפי הסדר שאמרנו. אבל ברגע שברכת
את הברכה הנכונה על מה שצריך, לאכול, תוכל לפי איזה סדר שאתה רוצה אחר כך, תוכל מה שאתה רוצה, אפילו עכשיו אני אקח לא פירות שבעת הבנים, תיקח. הוא אומר, אתה יודע מה? כמה שהאגס חביב בעיניי, אני רוצה להתגבר על התאווה שלי. אני אוכל קודם את הקלמנטינה. תאכל את הקלמנטינה, תעשה מה שאתה רוצה. אתה ברגע שברכת נכון את הבורא פרי העץ הראשון, זהו, קיימת את ההלכה. עכשיו, אתה עכשיו תלמד מוסר, תאכל קלמנטינות, תאכל זה, תעשה תענית, מה אכפת לנו? לנו, אתה ברכת נכון. מה שברכת היה נכון. אבל צריך לדעת, רבותיי, יש סדר קדימה לברכות. הרבה אנשים אומרים, רגע, כבוד הרב, ואם בדיעבד הוא לא עשה, הוא לא יצא ידי חובה? יצא ידי חובה. כן, נכון. אבל מה זאת אומרת בדיעבד? אתה חי בדיעבד? אין הלכות בשולחן ערוך? למי נכתב השולחן ערוך? מה זאת אומרת בדיעבד? אתם אומרים, מה אתה עושה מזה סיפור? מה? אם הייתם מברך אחרי זה, מה היה קורה? מה היה קורה? היית מבטל הלכה. וזה לא הלכה של איזה חומרה של האחרונים. זה מחלוקות במשנה. זה מחלוקות בגמרא. זה דיונים בראשונים, זה שולחן ערוך. הסדר קדימה בברכות זה שולחן ערוך, זה לא מה קרה. מה זה מה קרה? יש הרבה הלכות שבדיעבד, אם לא עשית, לא עשית. אבל לכתחילה, צריך לדעת את סדר הקדימה בברכות. לכן צריך ללמד את זה בבית רבותיי. בליל ט"ו בשבט, תלמדו את ההלכות האלה. אני עכשיו אשאל אתכם שאלה קטנה, נראה אם אתם בכיוון, ואני משחרר אתכם. הנה, עכשיו אדם בא, יש לפניו בוטנים וצימוקים. בוטנים וצימוקים. הוא שואל אותך, על מה אני אברך ראשון? מה אתה אומר לו? מה, מה? מה שהוא רוצה? ומה עם הצימוקים שבעת המינים? לא אכפת. רבותיי, מי שמסכים עם מה שהוא אומר, הוא אומר, אלה בניך בוטנים וצימוקים, אפילו שהצימוקים שבעת המינים והם בורא פרי העץ, מה שתרצה תעשה. אתה יכול לברך גם על הבוטנים, בורא פרי אדמה. מי שמסכים איתו, שירים את היד. אבל אני מודיע לכם, אין פה יוניפיל. אין פה. או לכאן או לכאן, ואם לא, תראו מה אני אעשה לכם. מה זה? יש כאלה יושבים, כאילו הם לא פה. מי אומר ככה? או, מי אומר ככה? לא מרים את היד. לאיפה אתה שייך? אני מהאום. מה זה פה? רגע, רגע. הוא אומר מה שאתה רוצה תעשה. אתה רוצה לברך על הבוטנים, תברך על הבוטנים. מי שמסכים איתו שירים את היד. טוב, בטח, שמה זה המפלגה שלך. אתה חביבי. גם אתה פתחת מפלגה חדשה? טוב, מה, אתם, הלו, אתה מתמתח או אתה מצביע? טוב, בסדר, כי אתה עושה את זה בצורה כזאת שאפשר לפרש את זה לכל הכיוונים. טוב, אתם מה אתם אומרים? מסכימים איתו? מי חולק עליו? מי חולק עליו שירים את היד? מה, לא, תסתכל מה הולך פה, משהו פה לא ברור. איפה הוא? רבי עובדיה, בעזרת השם, תפתח את המקום עוד קצת, תעשה הצבעה אלקטרונית. זה לא הולך. יש פה כאלה, אצלהם הכל כבוי. זה בלגן פה הולך. אז מי חולק עליו? מי חולק עליו? לא חולק, מי חושב אחרת? כן. לא צריך לכוון שום דבר. לא צריך לכוון שום דבר. ההלכה רבותיי, כמו שהוא אמר, כך כותב מרן, שאם יש לפניו דברים שאין ברכותיהם שוות, כגון צנון וזית. זית זה שבעת המינים. צנון, לא שבעת המינים. ברכה ברכתו בורא פרי אדמה. אומר מרן, מה שירצה יעשה. כיוון שאין ברכותיהם שוות, אחד לא קודם לשני. תברך מה שאתה רוצה. רוצה צנון, דבר על הצנון, בורא פרי אדמה. רוצה בוטנים, דבר על הבוטנים, בורא פרי אדמה. למה? אם אין ברכותיהם שוות, אז אותנו לא מעניין כמו מה שאתה תעשה. תקדים את זה, תקדים את זה, זה לא משנה. ולא אומרים, מה? אם תברך בורא פרי אדמה, פתרת את הצימוקים. למה פתרת את הצימוקים? אם היית לוקח ביד צימוק, ובטעות היית מברך עליו בורא פרי אדמה, היית פותר אותו, בדיעבד, בטעות. עכשיו לא מדברים על טעות. אתה ברכת בורא פרי אדמה על הבוטן, הברכה חלה על הבוטן. הצימוק, יש לו ברכה שלו, ברכתו בורא פרי העץ.
אז מה פתאום שהוא ייפטר? לא נפטר. לכן, אם אתה רוצה בוטנים, בוטנים, אתה רוצה סיבוקים, סיבוקים, מה שתרצה תעשה. בא אחד אומר, מה אכפת לי להקדים בורא פרי עצב, בורא פרי אדמה? גם לי לא אכפת, תקדים, אין לי בעיה. אבל אתה לא יכול לחייב בן אדם. אתה לא יכול לחייב אותו. כי יש אנשים, רואים איזה אחד מקדים את הבורא פרי אדמה, בורא פרי אדמה, מה? עם הארץ! מה אתה מקדים בורא פרי אדמה? למה הוא עם הארץ? מי שעושה כמו שולחן ערוך הוא עם הארץ? אבל זה מקובל. מה, מה? מאיפה זה מקובל? מאיפה זה מקובל? מהרב שרעבי? מאיפה? כן, כן, אז זה הבעיה. זה... יפה מאוד, מגע אש. זה מה שאמרתי לך, לפי מרן זה נשרף באש מזמן. זה לא חייב, זה לא חייב. אתה רוצה לעשות ככה, תעשה, אני לא אומר לך שלא. למה עושים ככה, כולם? למה עושים ככה? כי הם למדו את הקיצור הזה, מגע אש. קל להם לזכור את זה וזהו. אבל לפי ההלכה, אין חובה. בין ברכותיהם שוות, אין חובה, יעשה מה שליבו חפץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות.